המדינה שלנו עצבנית, עצבנית, כולם לחוצים, כולם ב... אתה, רואה פקק, עוקף? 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 עוקף, אין, כולם עוקפים, אתה מבין? אין סבלנות, כולם... איך? אתה לא עוקף? כן, כי כולם עוקפים אותך, בטח לא יודעת. אתם אנשים טובים? הפעלתי על קהל של רשעים, לא... סתם, נגיד, נגיד, אתה רואה זקנה, נגיד, חוצה את הכביש, אתה עוזר לה? איזה עצלן, אם צריך, והיא ממש דרוסה שם, אז אני אזיז אותה, כי זה יעשה פקק, זה לא... לא, בואי, אחי, הייתי במרכז מסחרי, אני הולך, נשמע לכם ככה, אני הולך, יש שמונה מדרגות כאלה, ואני רואה איזה זקנה מבוגרת, אחי, עם תיק שוק כזה, עגלת שוק כזה. והיא יוחדת מהרגע ככה, טק, אחת, ואני כאילו מתקרב לזה, אמרתי, אני אעזור לה, תשמע, היא כאילו זה, טק, הורד עוד מדרגה, טק, אני מגיע אליה, הייתה מדרגה רביעית, חמישית, אמרתי, מה, היא כבר עשתה חצי עבודה? לא, נפלה, אבל כאילו... אבל רציתי את המצווה, אתה מבין את ה... נגיד טרמפיסטים, אתם עוצרים לטרמפיסטים? כלום, איזה אנשים... איך יוצאים טוב מטרמפיסט? אתה שואל אותו לאן? שואל אותו לאן? נגיד אם הוא אומר לך, אתה מגיע לתני, אתה אומר לו לאן? אם אם הוא אומר לך, אני צריך שמאלה, אתה אומר, אני פונה ימינה. בא לי אחד כזה, אומר לי, אתה מגיע לנתניה? אמרת לו, לאן אתה צריך? הוא אומר לי, איפה שאתה עצור טוב לי. עצרתי לו אחרי הרמזור, זה ה... דברים מצחיקים כבר, אני אגיד לכם, ביאר, איזה חבודים, תודה. יש שאלות, תלונות עד עכשיו, משהו? כלום. איזה קהל חבוד. למי שמולדת? באמת? מזל טוב. מזל טוב. מה אתה רוצה, אני אראה אותך לכתפיים, מה אתה... בן כמה אתה? 29, יש לך חברה? לא. לא? קנו לך מתנות? לא. אבל נפלת חייל בודד, נראה לי... מה אתה רוצה ליום הולדת? אופנוע. אופנוע? אתה רוצה קצפת מה... אופנוע? היית שליח פעם? לא. אה? לא, אף פעם לא? מה, אתה יודע ש... איך? צא החוצה בבקשה, צא החוצה. אתה רוצה חברה אולי ליום הולדת? אה? אולי? בוא נראה, מה אתה בן 29, מה אתה עושה בחיים? אוקיי, פועל בניין, אוקיי, מה... אתה לא יכול לדבר על זה, אז מה אתה רוצה שאני אגיד? איך תציג? רשן הום, אני גם לא יכול להגיד את השם. מה אתה עושה בחיים? אני גם לא יכול להגיד את זה. מה אתה רוצה? אני רוצה אופנוע. אני לא יודע. אוקיי, תגיד אולי מה אתה מחפש בבחורה. מה, אני חושב שהיה מוקם? פתאום אשתי לא כזאת חופרת, אתה מבין? זה... וואלה, אני לא... מה הדבר הראשון שרואים בי? תימני, תימני. למרות שאני חצי, שאת זה לא יודעים, חצי מצרי. נולדתי בציר פילדלפי, כן, ב... לא אפשר להגיד על מצרים, אבל באמת, אני חצי מצרי. עכשיו, אני מת על הווייב של התימנים, אבל לא יודע כלום. לא יודע צעד תימני, ראית שזייפתי? אני לא יודע גם להתפלל בתימנית, אבל אני אוהב את המנגינות שלהם. באתי לצורן לבית כנסת, שני בית כנסת קטן, חמוד כזה. אמרתי, אני אבוא, אני אשב בשבת הראשונה שבאתי, אמרתי, אבוא, אני אשב כזה, אשמע את המנגינות מהבית כזה. אני יושב וזה, ומתחיל להתפלל, ואני כזה מבסוט, ופתאום משום מקום בא לי זקן בן 740, לוחש לי באוזן, אומר לי, היום, בגלל שאתה אורח כבוד, איזה אורח כבוד, מה? מזמינים לי חשפנית, מה הכבוד? אומר לי, אתה קורא לחות עודי לבד. הכניסתי לפלשבקים מהבר מצווה. אמרתי, I'm not speak Hebrew, I'm sorry, I'm from Rehovot.